אני הולך להפוך לג'יימס בונד עם הכלי המטורף הזה שיעיף לכם את הפוני, להראות לכם כמה אתרי צלילה מטורפים פה בעיר אילת. בואו לחבור את זה יחד איתי. ששירתי בחיל הים ויש לי מאות צלילות פה באילת. אני עדיין מגלה כל פעם אתרים חדשים ומפתיעים שלא הכרתי. הפעם אני הולך להתנסות בטכניקות צלילה חדשות ומיוחדות שכנראה הפתיעו אתכם. אילת זה אתר צלילה כל כך מיוחד שאני באמת אוהב אותו גם כי זה הבית שלי, אבל גם הוא מיוחד ברמה העולמית. קודם כל, יש בו רעות שחבל על הזמן, בלי הרבה זרמים, אז אפשר לצלול בכיף וליהנות מהנוף. אבל גם בגלל שאנחנו על השבר הסורי-אפריקאי ויש ירידה ממש גדולה מהחוף, כלומר, אפשר פשוט להיכנס למים ולצלול. דבר נוסף, השמש פה מאוד מאוד חזקה, ככה שהצבעים האדום, כתום, שבדרך כלל נעלמים מאוד מהר במדינות טרופיות בלי הרבה שמש חזקה, ופה אפשר לראות אותם חבל על הזמן. ירדנו לשתי צלילות, הראשונה היא אתר הסאנבואט שהיא ספינה תרופה שרואים שמעט מאוד אנשים צללו בה. שימו לב לא להיכנס אליה ללא הסמכה מתאימה, זה מסוכן ואתם עלולים לפגוע באלמוגים ובאתר עצמו. אנחנו הולכים לרדת ממש כאן למים, לעומק של 10 מטר, העמקה איטית ורגועה, לאט לאט אנחנו נעמיק עוד טיפה לאזור 15 מטר ואנחנו נראה את הוואדי. הצלילה השנייה שלנו היא אתר קצא, קו נפט שיצא משימוש ועד לפני כמה שנים היה אסור בכלל לצלול בו. היום אוניברסיטת בן גוריון שבאילת מבצעת שם מחקר על קצב גדילת אלמוגים בצורת במות שהודפסו בתלת מימד ותומכות בהן לשגשג. בהחלט שני אתרים מעולים. בונה, אני גמור מהעייפות, אני הולך לעשות איזה שנץ קטן ואז לאכול כמו שצריך. איזה כיף שלקחנו מלון מפנק בשם אסטרל וילג', הוא במיקום מעולה ובאמת מהמם. ורק שתדעו, שאילת התפתחה בשנים האחרונות ברמות שאתם לא מבינים בכלל. גם מבחינת קולינריה יש פה מסעדות מעולות, אבל גם אטרקציות וחיי לילה, הכל ברמה גבוהה. אם אתם רוצים לגלות את הדברים שהמקומיים מכירים, כנסו אליי לאינסטגרם. הוא מפוצץ המלצות על העיר המעולה הזאת. שיהיה בתיאבון. קרים, תכירו את יונה, יונתן האגדי, מנהל המרינה דייברס, מקום שבשבילי הוא כמו בית. אתם מכירים אותו מהסרטון הקודם שלנו, מסנובה לאתרי צלילה, אתם יכולים לראות ביוטיוב. בונה, אתה לא מפסיק לצלול, אה? לא מפסיק לצלול. יפה, רק לך הזקן. לגמרי, זה כן לא מפסיק לצלול. היום אוהד הגיע אלינו כדי לעשות צלילות יותר מתקדמות. צלילות עומק, צלילות שלא כל אחד עושה ביומיום שלו. אז אח שלי, אנחנו הולכים לרדת ל-40 מטר עומק. חשוב מאוד לשים לב שאנחנו הולכים עכשיו לצלול עם שני מכלים, זה גם חשוב לאיזון וגם לצריכת אוויר. בגלל שאנחנו יורדים לאתר שהוא טיפה יותר מורכב וטיפה יותר מסוכן לצוללים מתחילים, הדבר הזה בתכלס נותן לנו אקסטרה אוויר, נותן לנו את הבטיחות הזאת שאנחנו יכולים לצלול באמת בקצב הנכון לנו ולחזור חזרה לפני המים בצורה בטוחה ואיטית. אוקיי? אז עכשיו, אנחנו יורדים לצלילה הזאת עם מצפנים. אוקיי? המצפנים האלה יעזרו לנו להתמצא מתחת למים. יש לנו את האפשרות גם לצלול עם מחשב שגם בתוכו יש מצפן. אוקיי? עכשיו, חשוב מאוד לוודא שיש לנו את הדבר הזה כדי שאנחנו נוכל לחזור חזרה בצורה בטוחה ויעילה יותר. כמו שאנחנו אוהבים. מדהים. הים הוא כמו יקום מקביל. עולם אחר. ברגע אחד המים עוטפים אותי ואני שוקע אל הקרקעית. חסר משקל. כל חוויה במים מרגישה אחרת.
כמו מסע ליבשת שעוד לא גילו. נשת בין השמש לקרקעית, כמו חלק מהמים, כמו חלק מהאוקיינוס עצמו. בצלילת הסירה האחרונה שלנו הצטרפו הצוות ומרינה דייברס שפשוט עשו אווירה לאורך כל הדרך. צללנו לאתר הגנים היפנים שהוא אתר יפהפה ולא עמוק מדי עם המון אלמוגים וחיות ימיות יפות במיוחד. אפילו ראינו תמנון ענק שהחליף צבעים מול העיניים שלנו. בצלילות הבאות אני הולך להיות מוסמך על סקוטרים! כן, הדבר המטורף הזה פשוט כמו מעברר מתחת למים ייקח אתכם לכל מקום שרוצים, כמובן שצריך הסמכה מלאה על זה, ותאחלו לי בהצלחה. יורדים, צלילה ראשונה, בדיקת גבולות, ומשם השמיים הם הגבול, או הקרקעית. Look, top floor lifestyle, chef and boy, I'm cooking up. Way too high, ain't coming down, you see me if you looking up. I don't really talk too much, I show I'm running numbers up. Lucky that I'm strolling up, I'm going off, they know what's up. Wrist too silly, yeah, numbers cracked a billy. Yeah, you need no billy, I'm too fresh, I feel like Willy, Willy. אוהד ותומר בעצם לקחו את הסקוטרים והם יצאו לצלילה די ארוכה של קילומטר על דרך המשי שעוברת כאן לאורך כל החוף, ובעצם עכשיו אני מחכה להם כאן בפנים, ובשאיפה אני אתפוס אותם מהחלון כאילו צוללים מבחוץ. הראות כאן טובה, אבל מצד שני המקום הזה ענק, אז אני ממש מקווה שאני אצליח לראות אותם, נראה לי יהיה ממש מגניב. אני יורד לאילת כמה פעמים בשנה, ואין פעם שאני לא מגלה דברים חדשים על העיר הזאת. צללתי מאות צלילות בכל העולם, ואני לא סתם אומר לכם, אילת היא פשוט מקום עם קסם. כיף לראות שתמיד יש דברים חדשים ללמוד בתחום הענק הזה של הצלילה, זה עושה לי טוב כל פעם מחדש ומכניס אותי לשקט נפשי שאין שני לו. חבר'ה, אם נהנתם מהסרטון, פרגנו לנו בלייקים, תגובות ושיתופים, ואנחנו נתראה ביעד הבא שהוא... מי יודע? שיהיה לחיים.